ואם אתה מבין את זה, ואתה עדיין רוצה לשנות, זה אומר שאתה לא בטוח שזה מחויב. אתה לא בטוח שזה לא מחויב. אתה לא בטוח שמחויב שתחפש את האמת. כי אם היית בטוח, אז אמר שאתה בטוח שאתה תסבול, ואז לא היית זה. למה אני לדוגמה לא מחפש את האמת? כי אני יודע שאני לעולם לא אמצא אותה. מה זאת אומרת? זה עובד ככה. מהצד שהכל אחד לא צריך לחפש את האמת. מהצד של הנפרדות, אני יודע שאני לעולם לא אמצא אותה. כי? כי אין אמת מוחלטת. כי? מה זה כי? תסביר. כי אם יש שניים, יש ספק. אם יש אני ולא אני, יש אם יש שתי אופציות. אם יש אמת, יש לא אמת. אם יש שתי אופציות, אם יש משהו ומשהו. אם יש אמת, זאת האמת. זה אומר שיש את ההפוך שלו, אז זה לא מוחלט. אז למה אתה לא אומר שהאמת? למה שלא נגיד שהאמת היא שיש שני אופציות? אני רגע, אמרתי אבל לא נכון, בוא נדייק עוד פעם. אני לא מחפש את האמת המוחלטת, אני מחפש את האמת לא מוחלטת. נגיד שאני רוצה לעשות פעולה, אני שואל את עצמי מה האמת, מה הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות. אני אבל לא שואל את עצמי מה הדבר שאני יכול לעשות באופן מוחלט. זאת אומרת, אני לא אומר לעצמי מה האמת המוחלטת שהכי טוב. אין אמת מוחלטת, אל תחפש, אין מוחלט. מבין? אני אומר לך, מני. נגיד דוגמה, אני רוצה לעשות פה, נגיד עכשיו אני אתן לך תשובה. אני שואל את עצמי, מה האמת? איזה תשובה אני צריך לתת לו? את זה או את זה? אבל אני לא שואל את עצמי, מה האמת המוחלטת, מה אני צריך לענות לו? כי אם אני שואל מה האמת המוחלטת, אני לא אגיע לתשובה, אני אגיע לזה שאין שאלה. אתה מבין? ובנפרדות מה אתה עושה? אז אני מחפש את האמת. אבל אתה אומר שאין אמת, אז מה שאתה חושב? לא, אמת, אבל לא מוחלטת. אבל יש אמת שהיא לא מוחלטת? יש, הנה שולחן. הנה, יש פה שולחן. זה אמת שהיא לא מוחלטת. אני אגיד שאתה רוצה לעשות את פעולה ויש לך את שתי אפשרויות, א' וב', איך תבחר? לפי מה שאני רוצה. זאת אומרת, זה לא, אין פה אמת, אז המילה אמת, מה שאני רוצה זה לא קשור לאמת. אני אומר, תשמע, עזוב את המילה אמת. לפי, אוקיי, אז כך, לפי מה שאני מבין באותו רגע. אתה מבין שזה יותר יעיל, יותר נכון, או מה שאני אקרא לזה, ואז אתה פועל. כן, ואיך אני מחליט אם להמשיך להתאמץ, לנסות להבין יותר כן או לא, לפי מה שאני רוצה. בסוף זה יתנקז לרוצה, אתה יכול להגיד לו, אני רוצה להמשיך לחקור. אבל זה לא קשור. מי החליט אם אני אמשיך? לא, מי החליט לחקור? מי החליט? שנייה. מי החליט אם אני אמשיך לחפש את האמת או לא? לפי מה שאני רוצה, אני יכול להגיד, אני רוצה לברר יותר את האמת. אנחנו נגיד שלא. אז בעצם האמת זה מה... אבל מי מחליט בסוף מה אני עושה? אתה? לפי מה שאני רוצה. עכשיו, כל מה שאמרתי, זה גם עכשיו נכון, גם אתה בסוף מחליט לפי מה שאתה רוצה. נכון. עכשיו, לפי מה שאתה רוצה, יש איזה שני צדדים למטבע. מצד אחד זה אומר, תראה, זה מה שאני רוצה, אז מה הבעיה? ככה אני רוצה. מצד שני אתה אומר, תראה, זה מה שאני רוצה, מה אני יכול לעשות? נכון? יש את שני הצדדים, זה כמו עם אלוהים, מצד אחד, תראה, זה אני רוצה. אני עכשיו רוצה שיהיה ככה, מה אני מתלמד? זה אני רוצה. מצד שני, תראה, זה מה שאני רוצה, מה אני יכול לעשות? אין לך אופציה לשחק, מה שאתה רוצה אתה חייב לעשות בכל מקרה, אוקיי? אין אופציה הזה. עכשיו, זה או שאתה אומר, ויש לך מצד אחד, תראה, אני רוצה את זה. מצד שני, אבל זה מה שאני יכול לעשות, זה מה שאני רוצה. תבין, כי אם תחזור, תגיד, רגע, אבל למה אני רוצה? אז תגיע, אין שאלה בכלל. אם תחזור ללפני הרוצה לא רוצה, אז מהצד שזה אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אז זה לא משנה בכלל, כאילו, לא משנה אם אני רוצה או לא רוצה. אין משמעות למילה, מה האמת? יש משמעות, אבל משמעות חלקית. בוא תסביר, אני לא מבין, מה זה משמעות חלקית? אז אין, מה צריך אמת? אין לי מה יותר נכון לעשות, זה יותר נכון. סרום, מה קשור למילה האמת בכלל? מה האמת לעשות? אתה רק החלפת את המילה האמת למילה נכון. נכון, יעיל. יעיל, מה יעיל לעשות? מה זה יעיל באמת? ואם זה יעיל בכאילו, זה טוב או לא טוב? לא, לא, יש יעיל באמת. יש מכונה שיעילה. מה זה נקרא לא יעיל? יעיל שזה עובד, עובד. ואם מישהו יגיד שזה יעיל למרות שזה לא יעיל, אתה תגיד לו, לא, זה יעיל אבל לא באמת. נכון. ומי מחליט אם זה באמת או לא? לפי מה שאתה מדמיין באותו רגע. לפי המציאות, המציאות מה? לפי מה שאתה מדמיין באותו רגע. אם באותו רגע אתה מדמיין שזה יעיל, אז זה יעיל. אם היית מדמיין שיש פה פילים, והיית מדמיין שהוא עכשיו מגרש אותם, היית אומר, מה לא, זה פעולה יעילה. אם היית מדמיין שהם פילים, אז אם הוא סתם מגרש את הפילים, הם פילים. תבין, זה הכל לגמרי שאתה מדמיין. אתה כתבת דבר יפה, מה? אתה כתבת דבר יפה בספר, שהאמת מכילה גם את השקט, צריך להבין. זה מכיל את הכל בעצם. אני אסביר משהו, יש, הסברנו את זה כמה פעמים, יש את האמת המוחלטת ויש את האמת היחסית. במוחלט אין הבדל בין אמת לשקר. כי למה? כי במוחלט אתה לא יכול לדעת שום דבר. לדעת משהו, זה אומר שאתה ממוקד פה ולא שם, זה כבר לא מוחלט. אז במוחלט אתה לא יודע כלום, אז שם אין אמת ושקר. השקר המוחלט, השקר המוחלט והאמת המוחלטת הם אותו אחד.
למה? מה זה השקר הכי גדול בעולם? השקר המוחלט שהוא לא מסכים על שום דבר, שכל מה שהשכל אומר, הוא אומר לא נכון. אבל האמת המוחלטת גם מובילה אותך לאותו מסקנה. בוא נגיד שאתה אומר, אני רוצה את השקר המוחלט. מה זה שקר מוחלט? שכלום שאני מה, אני אגיד שזה לא נכון. אז אתה תגיד, כל מה שאני יודע זה לא נכון, מה קיבלנו? כלום. נכון? אם תגיד, אני רוצה את האמת המוחלטת, אני לא רוצה להיות שום דבר עד שאני לא בטוח בו ב-100%. מה זה אומר? שגם כל מה שאני יודע אני לא בטוח בו. אז עוד פעם אני בכלום. גם לא אותו מקום, שקר מוחלט, אמת מוחלטת, אותו דבר. עכשיו אנחנו פה, אז יש אמת לשקר. אז פעם נדמה לך, זה האמת, פעם זה האמת. טוב. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. מההתחלה זה התחיל. רציתי לשאול. אני רוצה, אני אסביר לך, אני אסביר לך משהו. אני רוצה לעשות לך תיאום ציפיות מול המציאות. טוב. אתה חי במציאות, לזה קורה מציאות, נניח. אני רוצה לעשות תאום ציפיות, אתה יודע, אתה בא עם מקום עבודה, אומר לך, בוא נעשה תאום ציפיות, השכר, תנאי העסקה, שעות חופשה, מחלה, כל הסיפור, עושה לך תאום ציפיות, מה אתה יכול לקבל, מה אתה לא יכול לקבל, מה אלטרנטיבות. כן. יפה. עכשיו, אתה שאלת את השאלה, ממקום מסוים, מתוך ציפייה מסוימת, לקבל תשובה מסוימת. אני רוצה להביא אותך למקום אחר, שאתה תחיה את החיים האלה, אבל עם תאום ציפיות שונה. שתצליח להסתכל מנקודת מבט של הבוס, וכמו נגיד הבוס אומר לך, נגיד אתה בא למעביד שלך, אתה אומר לו נגיד אני רוצה עוד כסף, לדוגמה משכורת. הוא אומר לך בוא נראה לך את הדוחות של החברה, את החשבון בנק, אין. אז אין לך ציפיות, זאת אומרת אם אני פה, זה אומר שאני עובד פה ולא מצפה. יודע? כן, זה מה שהוא אומר לך, אני אתן לך אופציות, אין לי משהו אחר לתת לך. הוא אומר לך הנה זה, זה כאילו דרך. הנה עכשיו אתה מצפה למשהו מסוים, אתה חי את החיים מתוך ציפייה, זה משהו מוחלט. תבין? תבין? אז אני רוצה שיהיה לך תאום ציפיות. טוב. עכשיו מההתחלה. בוא תסביר מה הבנת. בוא תסביר מה הבנת, מה שאני אמרנו. הבנתי ש... תן, רגע, וכל מה שהסברתי לו על האמת והשקר, זה נכון לגבי טוב ורע. עושר וסבל. מה שאתה רוצה. יכול לדבר הכל. כשאתה אומר, אני רוצה להיות מאושר, כשאתה אומר, אני רוצה ללכת לראות סרט בקולנוע, כדי להיות שמח, שיהיה לך תאום ציפיות. איזה שמחה אתה יכול לקבל, איזה שמחה אתה לא יכול לקבל. ואיזה שמחה אתה לא צריך לקבל. תבין? כאילו, שתבין בדיוק את המנגנון. אוקיי, אני שאלתי שאלה, אם מתוך הנחות יסוד, מתוך אחת הנחת יסוד שלי שיש, שאני מחויב למצוא, מחויב לחפש את האמת. זה היה הנחה שלי, ורציתי את האמת. לא, אני רוצה את האמת. האמת האבסולוטית. נכון, האמת האבסולוטית, וזה בעצם הייתה... לא, אני רוצה את האושר האבסולוטי. כן, רוצה להיות שמח, רוצה שיהיה לי ענה, רוצה להרגיש טוב, אותו... רוצה למצוא את הדירה האולטימטיבית, את ההשקעה האולטימטיבית, את האישה האולטימטיבית, את הנעליים האולטימטיבית, כל דבר. כן, אוקיי. ויצא, אני הבנתי שאם אני שואל, אם אני מחפש, אם אני חושב שאני מחויב לחפש את האמת או מחויב להרגיש טוב וכן על זה הדרך, אז אני תמיד, אני אף פעם לא אעבור סיפוקים. או בקשר הזה, אף פעם לא תהיה שום תשובה שתספק אותי. למה? לא תהיה שום תשובה שתספק אותך באופן מוחלט. תספק אותך, אבל לא באופן מוחלט. שאתה אוכל, מסווע, אבל לא באופן מוחלט. אחר כך אתה נהיה עוד פעם רעב. לפעמים כשאתה אוכל, אתה אומר, אני לא יכול לדמיין שאני אראה את זה פעם. אבל תחכה כמה שעות, אתה רעב עוד פעם. נכון. אתה אומר, אכלתי כל כך הרבה, שלא ידעתי מה זה להיות רעב. אמרו לי רעב, לא שמעתי מה זה המילה רעב. תחכה כמה שעות, וואה, אני רעב. לא זוכר שאכלתי. ככה זה עומד, זה המנגנון. כן. אוקיי. אז כי, וההסבר היה, כי אם אני מחויב לחפש את האמת, אז אם אני מחויב במציאות, ממש חייב, כל הזמן לחפש את האמת. התודעה הזאת תמיד תחפש את האמת. כן, תמיד אני אחפש את האמת, אז ממילא תמיד אני אחווה שיש אמת ושקר. אף פעם אני לא אחווה את האמת המוחלטת, שכאילו עכשיו אני מחפש אותה. כי אם אני מחויב לחפש את האמת, אז תמיד יהיה לי אמת ושקר. מחויב לעבוד. כדי להזין את המחויב לחפש את האמת. כי זה אותו משמעות, כן. אז עד לפה זה מה שהבנתי, ולכן... לכן אם אני באמת חושב, אם אני חווה שאני מחויב, אז אני תמיד אסבול, או תמיד אחפש, או תמיד לא לי נעים, וזה לא משנה מה אתה... אבל אז אם היית מבין שזה מחויב, אז היית מפסיק לחפש, ואז זה מראה לך שזה לא באמת מחויב.
כן, אם הייתי באמת מאבין שזה מחויב, אם אני, ולא, זה משהו קטן שאומר, אולי לא מחויב שאני אמצא, ושזה מזין את השאלה שלי כרגע, מה שמזין את השאלה שלי זו. אתה חייב שתרגזו, כשאני מנסה להסביר לבינם, אני שואל את השאלה, אולי, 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 אם הוא מתכחש, אם הוא עוצר באיזה נקודה, הוא אומר, זה אין לי ספק. אז אני מראה לו שאם אין לו ספק, גם אין שאלה. אני אומר, אין, כמו שאמרתי לו, אמרתי לו, טוב, זה מחויב, אז מחויב שתהיה בנפרדות, אז גם אין שאלה. נכון, כי אם זה מחויב, אז מה אני אומר, כאילו מבחינתי, כן, טוב, מחויב שתחפש את האמת, אז... לא, אני כאילו מראה, אני כאילו בודק איפה אתה אומר, איפה המחויב שלך, מחויב שלך הוא בנפרדות, אז הנפרדות מחויבת, אז טוב, הערה מחויבים. כן, אז אין מה לשאול. תבין, לא צריך להתווכח, להגיד לו, אולי אתה יודע. אני לא יודע, אני מסכים איתך. אתה צודק, וואלה, ניסיתי לעבוד אליך, רציתי לבדוק אם אתה בטוח. אני קלטתי שאתה בטוח, נכון? עכשיו אני אספר לך, אתה בטוח, תדע לך תמיד תסיבה. אתה אומר, לא, אבל מה, אין אופציה אחרת? נכון, מה זאת אומרת? אמרנו, אין אופציה אחרת. אז יש אופציה אחרת. תבין, אבל שתבין ששתי התשובות טובות. זאת אומרת, מבחינתי, תגיד מחויב מה שאתה רוצה ונתפס. אז לא, אמרנו שהבנתי שאם אני מחויב, אז אין שאלה ואין מה לעשות, כאילו, אז מלא, לא צריכה להיות לי שאלה. לא צריכה להיות שאלה. ואם אני שואל, אז טעיתי, אז נא לתקן. ואם אני עדיין ממשיך לשאול, את השאלה, אז לא באמת הבנתי שזה מחויב. לא, אני רוצה שתבין. יש לי ספק. אם אתה שואל את השאלה מתוך ציפייה לקבל תשובה מוחלטת, אז זה מה שפספסת משהו. תראה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה התחלת שאלה ראשונה, אתה אמרת האם יש הבדל בין התפיסה הזאת לתפיסה הזאת. אני רוצה, בשבילך, אם יבוא לך, שכשאתה שואל את השאלה הזאת, אתה תשאל אותה מתוך מקום של, כאילו כמו שאתה אומר למישהו, תמליץ לי איזה סרט טוב לראות. תבין, כאילו בקטע של, אני יודע שיכול להיות שזה לא זה, אני יודע שיש עוד, תמליץ לי איזה סרט. זה כמו נגיד, ספר לי איזה בדיחה, אתה יודע שיש עוד בדיחות, ספר לי איזה בדיחה, זה גם לא אולטימטיבי. תבין, שכאילו שאתה תשאל את זה מתוך מקום, תן לי איזה כיוון מחשבה, כאילו, מה אתה חושב, איפה כדאי לשים את המסגן, אתה מבין? בקטע כזה. ולא בקטע של, תקשיב, אני רוצה לדעת את התשובה, אני חייב איזה. אין מוחלט. עכשיו, ואז מה זה נותן? שכשאתה תדבר עם אנשים, אז אתה גם לא, כי אתה בתוכך אמרת, אמרת רע לך, אתה מבין קודם כל מה אמרתי? כן, כן, עכשיו. אתה לא מזה, כמו אתה אומר למישהו, תגיד לי, מה אתה מציע, איזה צבע לצבוע את החדר, אתה מבין? אין בזה, זה לא מוחלט, כי יכול להיות שאחר גם כשאתה מדבר עם אנשים, אם אתה מצפה מעצמך לדבר איתם במקום מוחלט, אתה גם כן לא מבין את העולם. אתה אמרת שכשאתה מדבר עם אנשים, אתה חווה שזה לא מוחלט, אז אתה בבעיה. זה אומר שאתה לא מבין את העולם בכלל. מה זה מוחלט? מוחלט פירושו שאין לך ספק לגביו. פירושו שאתה לא יכול לחשוב, נכון, נכון, זה מה שאני מסביר לו. המילה מוחלט היא שקר. מה אתה צריך להגיד עכשיו? וזה פעם. מה אתה צריך להגיד? זה לא השאלה. לא, אבל המילה מוחלט עצמו, אולי. די, כן. רגע, בוא נתקדם. אני רוצה שכשאתה, וזאת השאלה. לא.